אני ממש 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 שמחה על השיחה הזאת, שיחה שהגיעה זמנה. יואו, מאיה, אנחנו מדברות כבר תקופה ארוכה, וכזה, אני מאוד מאוד שמחה שהיום הזה הגיע. גם אני, ממש ממש. אני מציגה אותך. אז מאיה רימר, מאיה היא מנחה קבוצות מחלוצות אומנות המנהיגות ההשתתפותית בישראל. היא עוסקת בהשתתפות מאז מחאת 2011, מעצבת ומערכת כנסים ומפגשים בהם המשתתפים והמשתתפות מייצרים את האג'נדה ואת התוכן, נקרא אי-כנס, ומובילה תהליכי שינוי בארגונים וקהילות, ואנחנו כאן לשיחה על מהפכות, השתתפות והחיים, אבל כאן כאילו לפני שאני שידור, החלטנו שפשוט נקרא לזה cut the bullshit. קאט דה בולשיט, חלאס עם כל הבולשיט הזה, כמה בולשיט. וואו. אז היי מאיה. איזה אושט, התחלנו כזה בגובה. מהמם. אני חושבת שמה שחסר שם בביו שלי, שזה אחד מהתארים שאני הכי מתגאה בהם, זה אקטיביסטית. ואני, בעצם אקטיביזם זה מה שהביא אותי לתחום של מנהיגות השתתפותית, וזה גם המקום שממנו אני פועלת, ואני רואה את העבודה שלי ואת העשייה שלי כאקטיביזם. והקאט הבולשיט הזה, שקצת כזה התחלנו לגעת בו כזה לפני שעלינו, יש איזו תחושה, יש בי איזה משהו שיותר ויותר אנשים מתעוררים, כן, זה קורה. הקורונה, ה-Great Resignation, הגדילה בעולם הטק, כאילו יש כל מיני סממנים של דברים שאנשים מתעוררים. ואז אנשים כאילו מסגלים, אנשים, חברות, קהילות, מסגלות שפה, משנות שפה, אבל לא משנות פרקטיקות. ואז אנשים כאילו מדברים, שיתוף ציבור, שיתוף עובדים, קבלת החלטות משותפת, הם מבינים שצריך לשבת במעגל, אבל בפועל המנהל עדיין יושב ומנהל את הישיבה לבד, ולא מקשיב לאף אחד. אז מה עשינו בזה? קאט ובולשיט. הללויה, הללויה. אז אני גם אשתף שהשבוע הייתי בכנס הקריפטו, וכנס הקריפטו הישראלי היה במשך 3 ימים, 2 ימים מתוכם בכנס פיזי, בבית ציוני אמריקה, וזה פשוט אמרתי למאיה בתחילת השיחה שלאורך כל הכנס חשבתי עליה, כי זה פשוט היה הפער הכי גדול שיכולתי לראות בין העולם הזה שמדבר על decentralization וביזוריות וחלוקת כוח, לבין הפרקטיקה, שזה עדיין כל כך, כל כך רחוק מזה, כל כך לא מעודד השתתפות. אז מאיה, אולי תתחיל בספר לנו איך הגעת לעולם הזה, כאילו, והאקטיביזם שהוביל לזה. אוקיי, אז אני אתחיל ממה שאני ממש מרגישה עכשיו, ואני רוצה לגעת כאילו במה שאמרת ולחבר את זה לכמה דברים. יש תיאוריה שאני מאוד אוהבת, שקוראים לה The Myth of the Broken System, המיתוס של המערכת השבורה. המערכות שלנו לא שבורות, המערכות שלנו עובדות מושלם עבור מי שבנה אותן, ועבור מי שהן משרתות. הכנס שאת היית בו, החברת הייטק ההיררכית, הפוליטיקה המסריחה, זה לא שזה לא עובד, זה עובד נהדר, לא עבורנו פשוט, זה פשוט משרת אנשים אחרים. אז יש איזו תפיסה, יש איזו צורך לעשות את השיפט הזה, מי לחשוב שדברים לא עובדים, ללהבין שהם עובדים פשוט לא עבורי, ולא עבור הרוב. ואז משם בעצם אני, המהפך שעברתי ב-2011, היה מהפך שבו הייתי עיתונאית, עבדתי בחדשות 10, למדתי צילום סטיל, אז חשבתי שאני אצלמת, ואז דפני הרסה לי את החיים, ועזבתי את העבודה, ועזבתי את הלימודים, ועברתי עם אוהל לרחוב. ומה שקרה שם זה שאני הבנתי, הפנמתי, הרגשתי בכל נימי גופי, שהמציאות לא תשתנה ממישהו חיצוני. אף אחד לא יבוא להציל אותנו. לא יהיה מנהיגה שתבוא ותיתן לי את התשובות. לא, זה לא יקרה ככה. רק, וזאת באמת האמונה הכי עמוקה שלי באנושות, רק דברים שהם grassroots, דברים שהם אורגניים, הם שורשיים, רק התארגנות עובדים, התארגנות אזרחים,
זה יכול להיות גם התארגנות של פוליטיקאים זוטרים, בסדר? אני לא אומרת, זה לא יכול לקרות בתוך המערכת. אבל הכוח לא הולך לשנות. אנחנו, והתארגנות של בינינו, התארגנויות אנושיות, אזרחיות, זה שם העתיד. ולא באחד או שניים, אלא ביכולת שלנו לעבוד ביחד. כי בעיות מורכבות, כמו שהעתיד מציג בפנינו, דורשות פתרונות מורכבים, שהם כבר לא עולם שבן אדם אחד יכול להוביל, אלא קבוצות, אלא חבורות, אלא כזה. אז הלכתי לנסות להבין איך אפשר לעשות את זה. כי כל הקבוצות שקמו אחרי המחאה, הקואופרטיבים והאיגודים, הבר קיימה, מי שזוכר, הדברים האלה, גם במקומות הכי אידיאולוגיים בעולם, בסוף ניהלו אותם שניים, שלושה אנשים, כי לא ידענו לעשות אחרת. כמו האנשים היקרים שארגנו את הכנס קריפטו לדעתי, אני מנחשת, אני לא מכירה, ואני פוגשת את זה בכל מקום. אני מגיעה לחברות הייטק ואומרים לי, אנחנו נורא רוצים לייצר עוד מעורבות עובדים, אנחנו נורא רוצים שיתוף עובדים, אבל העובדים לא רוצים להיות מעורבים. אז אני מתחילה לשאול למה, ומסתבר שכל פעם שהם רצו לערב את העובדים שלהם, הם זרקו עליהם מתנה, או הם נתנו להם, הם לימדו, הם חינכו את העובדים שלהם, שאם אנחנו מבקשים שתעשה משהו עבור הקהילה, עבור החברה, אז אנחנו ניתן לך עבור זה מתנה, או אתה תקבל עבור זה איזה פינוק. אז אנשים, כאילו, בהרבה מקומות יש את ההבנה של מה אנחנו רוצים שיקרה, אין את הידע על איך אנחנו גורמים לזה לקרות, מתודות, פרקטיקות ותפיסות ודרך חיים של השתתפות, של יצירת שותפות, של ביחד. וואי, תוך כדי שדיברת, אז ממש כזה, היו לי רגעים של סממורת, גם כי אני מרגישה שגם אני בעצם כל, כאילו, כל מה שעשיתי התחיל מהשורש של אקטיביזם, ושל הבנה של משהו מערכתי לא בסדר, ואני לא יכולה לטפל, כאילו, זה לא יעזור לי אם אני אטפל בסימפטומים, בתוך זה, אני הייתי משקית תש וקצינה תש, וראיתי כזה מצבים שכל כך היו לא בסדר, אז אוקיי, אז ארגנתי למישהו ריהוט, או עכשיו נתתי מענה, כאילו עזרתי לו לקבל את מה שמגיע לו, ועדיין מערכתית המצב הזה היה כל כך לא בסדר, ולא יכולתי להשתתף בדבר הזה. ועדיין אני יכולה להגיד בתור מי ש... בספייס הזה כבר תקופה, זה שזה באמת אתגר, זה באמת באמת אתגר, אנחנו, לרובנו אין מושג איך לעשות את זה, ויש המון המון כוונות טובות, אבל באמת, כזה, מאיפה להתחיל? שאלה נהדרת. אז אני רוצה להגיד שזה תחום מתחדש, או חדש, זה חדשני, אז זה בסדר שאנחנו לא יודעים, אנחנו לומדים ביחד, וגם אני, אין לי את כל התשובות, ממש אין לי את כל התשובות. זה לא מדע מדויק שעושים א', ב' וג' וניצחנו, כן? אז מראש זה משהו שאנחנו רוצים לפתח ביחד, וחייבים להתנסות בו. עכשיו, בכל מקום זה נראה אחרת, כי זה נורא תלוי קבוצה ותלוי קהילה ותלוי חברה ותלוי סיטואציה. אבל יש כמה עקרונות. מאוד מאוד מהותיים. נניח עיקרון אחד מדבר על שאלות והזמנות. הלב של מנהיגות השתתפותית, או אני למדתי השושלת שאני מחזיקה, השושלת התוכנית, קוראים לזה באנגלית The Art of Hosting, אומנות האירוח, יכולים לגגל את The Art of Hosting. אני גם הנציגה של הרשת הזאת בארץ לצורך העניין, זו רשת בינלאומית מהממת ומרגשת. אז העומק של הדבר, המהות, היא שאלות והזמנות. אם ברגע מסוים אני לא יודעת מה לעשות, אז אני מחפשת הזמנה או שאלה. אנחנו עובדים המון עם שאלות עוצמתיות. שאלה יש לה איכות פותחת, יש לה איכות מזמינה. תארי לך אם לכנס או לפגישה, כל פגישת עבודה בחברה מסוימת, במקום לתת לה כותרת נושא, היו כותבים שאלה עוצמתית. ואז לא היו מזמינים אותך לפגישה על העלאת כמות אנשים בחברה, או על תקציב 2023, אלא היו מזמינים אותך עם שאלה, כמו למה אין יותר נשים בחברה שלנו, ומה אפשר לעשות כדי לשנות את זה? או איך תראה החברה שלנו אם יהיו בה יותר נשים, ומה החלק שלך בזה? או... כן, אין קץ, אין קץ. עכשיו, כשמזמינים
עם שאלה קורית, אז גם אתה מראש מתחיל לחשוב על זה, ואתה מגיע עם רעיונות. זה גם מסקרן אותך, זה גם מרמז, built in, דעתך משנה לי. בואי, כי יש לך ידע ואני רוצה לשמוע אותו. זה כאילו הופך את זה מהקונספט של, אני הבוס ואני עכשיו מזמין אותך לישיבה, ובה אני אתן לך עדכונים, אני אגיד לך משימות, ואת תגידי כן, ומקסימום תתני לי עדכון ונצא לדרך. זה משנה את הפירמידה הזאת ל, בואי תהיי שותפה שלי במשהו רגע. בואו נדבר על עניין ביחד. ומה הסיכוי שנוכל להתקדם כשאנחנו עושים משהו ביחד, בטח אם זה לפרק או לפרוץ דברים מורכבים וחדשים, כן? עכשיו, וואו, אני כאילו חושבת, אני כאילו כבר באיזה ארבע קווי מחשבה שונים, ולך כבר יש איזה ארבע שאלות שונות. ברור. לטאבים, הטאבים בראש. אז אני אנסה לסגור אותם אחד-אחד שנייה. הזמנה היא לא זימון, הזמנה זה משהו שאפשר להגיד לו לא. כמה מהאיכויות בעולם, כמה פעמים אנחנו בעצם מבקשים או אומרים או מצווים ולא מזמינים. כדי לייצר השתתפות, חייבים לתת לאנשים את האפשרות לבחור לו. אם בן אדם חייב לעשות משהו, אז הוא לא בוחר בו. כדי שזה יהיה שלו, כדי שיהיה לו ownership ורצון ותשוקה, צריך לאפשר לו את המרחב to step up ולבחור בזה, ואז צריך לאפשר לו גם להגיד לא. ושאלה עוצמתית, אחד הדברים הכי פותחים, הכי מרגשים, הכי מזמינים, ושמייצרים את הכאוס הזה, ואת האיכויות של הלידה והרעיונאות הזו. עכשיו, נקודה אחרונה כאן זה שמנהיגות השתתפותית היא סקאלה, היא רצף. אחת הטעויות הקלאסיות זה שמנהלים פונים עליי ואומרים לי, אבל אני לא רוצה שכל החלטה נקבל כולנו ביחד. אז זה רצף, זה לא בינארי, זה לא או שאנחנו כולנו מחזיקים ידיים, מקבלים כל החלטה ביחד ושרים קומביה, או שאני דיקטטורית. הרעיון הוא, בגלל זה קוראים לזה אומנות המנהיגות ההשתתפותית, זה למצוא כל פעם על הרצף הזה את ההזמנה הנכונה, ההזדמנות הנכונה, השאלה או החשיבה הנכונה לארגון שלי באותו רגע, ולהזמין בדיוק מה שנכון ולא יותר ולא פחות. אז עולה לי המקום הזה של, אוקיי, אז אני הזמנתי, אבל גם יש משהו במיינדסט, כאילו, אני מרגישה שנגיד, את ואני, אנחנו מאוד קרובות, כאילו, בהוויה שלנו, ביוזמה שלנו, ברצון שלנו לדחוף דברים, אבל באמת, בחוויה שלי הרבה פעמים, רוב האנשים הם לא ככה, כאילו, הם לא דוחפים ולא רוצים, הם כזה, מאוד ישמחו שאחרים יארגנו להם דברים ולבוא כקהל. כן. אז איך? על המקום של המיינדסט. אז תראי, העניין של לבוא כקהל נוגע בנקודה מאוד מאוד חשובה נוספת. זה העניין של הפסיבי-אקטיבי. זה עניין מאוד מאוד חשוב בכל השיח הזה של מנהיגות השתתפותית. העולם שלנו הרגיל אותנו מאוד שאנחנו צריכים להיות פסיבית, אני צרכנית של משהו, או אני מוכרת משהו. כן? זה היחסים שאנחנו מורגלים בהם, שהעולם מזמין אותנו להיות חלק בהם. היכולת שלנו לפעול אחרת ולפעול בשותפות, זה שריר חדש שאנחנו מפתחים ביחד, כמובן שהוא שריר ישן מאוד, אבל היכולת שלנו להביא את השריר הזה ולהביא את השותפות במרחבים מקצועיים, במרחבים עסקיים, גם במרחבים קהילתיים. אז זה נכון שכשהרגלנו את כולם להיות קהל הרבה זמן, אז אנשים כבר מצפים שיעשו עבורם. אבל מצד שני, אנשים נורא רוצים להביא את עצמם, הם רוצים להרגיש חלק, הם רוצים לדבר, אנשים רוצים להרגיש שיש להם רעיונות טובים. לדוגמה, אם אנחנו עושים כנס, ובמקום להביא דוברים חיצוניים, אנחנו שואלים שאלות עוצמתיות, ואנחנו עושים מה שנקרא מרחב פתוח. התארחת כאן באחד מהסשנים הראשונים, את טובה אברבוך, מורתי ורבתי האהובה. אז טובה היא באמת, היא המלכה האם של המרחב הפתוח בארץ, אחת המתודות המשוגעות שאני הכי אוהבת. כי באמת, אפשר לעשות כנס שמלמד אנשים על העלאת כמות אנשים בעולם הטק, או שאפשר לשאול כאילו לשאול כמה שאלות עוצמתיות על הדבר הזה, ולהזמין אנשים להביא את הידע שלהם, להביא את הידע, את השאלות, את המומחיות. אנחנו לא מבטלים את המקום של מומחיות,
ואנחנו מזמינים את זה פנימה לתוך האקוסיסטם הזה. הרבה מההבנה של מנהיגות השתתפותית, זה הבנה של אקוסיסטם. אנחנו לא מכונה, אנחנו מערכת חיה. וכשאנחנו מערכת חיה, אז המון דברים פתאום מסתדרים, כמו הצורך שלנו במגוון אנושי. כשאני בונה מיזם, אני צריכה בו אנשים מסוגים שונים, לא כי אני שמאלנית פלורליסטית, גם, זה לא הסיבה. לא בגלל, זה לא בגלל שאנחנו, שאני יפת נפש, אלא בגלל שכדי שזה יקלע לכמה שיותר אוכלוסיות, אני צריכה את הנקודת מבט שלהם בתוך הפיתוח של זה. זה הבנה על משאבים כמו באקוסיסטם, שכשאנחנו מסתכלים על משאבים, אנחנו מבינים שאנחנו רוצים להתחלק בצורה חדשה במשאבים, ולעבוד עם משאבים בצורה מהפכנית ובצורה אחרת. זה המון אלמנטים שלומדים מהטבע, ומנסים באמת לייצר מציאות מסוג חדש. וואי. אני ממש ממש רוצה שניקח את זה לדוגמאות. אני מרגישה ש... יופי. כן, כי זה... כי אני מרגישה שיש משהו בשיחה שזה יכול להיות כזה, אוקיי, אז זה פשוט, אז אני שואלת שאלות, וזה כאילו... אבל... דיברנו ערכים, עוד לא דיברנו מתודות או פרקטיקה. כן, אני רוצה להוריד את זה לרמה הזאת. יש. ובא לך שנלך על סיפורים, שאני אספר על דברים שעשיתי, או... כן, כן, כן. אז סיפורים. אז נניח יש סיפור שאני נורא אוהבת, על כנס שאירחתי במרכז קהילתי של פליטים ביוון, פליטים סורים ועיראקים, ומעוד כמה מקומות, בלסבוס, באי לסבוס. והם הזמינו אותי לעשות להם כנס כדי להבין ביחד ל-100 אנשים, 100 מתנדבים שלהם, המרכז הקהילתי הזה שירת 800 פליטים כל יום, והם הזמינו אותי כדי לעזור להם להבין יחד עם המתנדבים, עם 100 מתנדבים, איך אפשר לעשות את המקום יותר טוב. אז אמרתי, נהדר, אני אעשה מרחב פתוח, אני אוהבת מורה מרחב פתוח, נעשה מרחב פתוח. 3 חודשים אנחנו מתכוננים לזה, ויש לי ועדת היגוי, ואנחנו עושים זומים, ואני טסה לשם, ואנחנו מתכוננים להכל, ואני מנסה ואני שם 3 ימים לפני, אני יושבת עם הצוות לנסח שאלה קוראת. ואני מבינה שהפליטים בצוות, הוועדת היגוי שלנו, היא אלכסון ארגוני, היא מורכבת מכל מי שאמור להיות חלק. אז היו לי שם כמה פליטים, כמה מתנדבים, כמה קורדינטורס כאלה, רכזים. ואני רואה שהפליטים בקבוצה הולכים וצוברים תסכול. אני שואלת אותם, איזה שאלה אנחנו רוצים לשאול את כל מי שמגיע לכנס שלנו כדי לדעת איך אפשר לשפר את המרכז הקהילתי. אז הם יושבים, עושים לי רשימה, אומרים לי, ככה תשפרי את המרכז הקהילתי. ואני אומרת להם, לא, לא, תודה, אני מבינה, זה הצעות יפות. אני רוצה שנחשוב ביחד מה לשאול את החברים שלכם כדי לעשות פעילות של... והם אומרים לי, אבל הנה, זה מה שאת צריכה לעשות כדי לשפר את המרכז הקהילתי. למה את רוצה שאלה? הנה. והם הולכים וצוברים תסכול, ואני קולטת שאני עושה שם משהו לא נכון. אז אני עוצרת, אני יוצאת החוצה, נעשנת סיגריה, אז עוד ישנתי, עכשיו אני כבר לא, אין לי את הפורקן הזה. אני יוצאת החוצה, מתקשרת לטובה, בוכה, אומרת לטובה, אני עושה מזק, הפליטים מתוסכלים, אני עושה רע, הם רק מגישים בקשות, ובסוף המתנגדים יצטרכו למלא את הבקשות שלהם, ואז יהיה עוד יותר מרור. ואני מבינה שאני בכיוון הלא נכון. ואז טובה אומרת לי, מה את יודעת? אז אני אומרת לה, אני לא יודעת כלום, אני יודעת שמה שעשיתי זה רע. אז היא אומרת לי, נהדר, כנראה זה לא צריך להיות מרחב פתוח. אז אמרתי לה, נכון, זה לא צריך להיות מרחב פתוח. אז היא אומרת לי, אוקיי, יופי, אז הנה את יודעת, מה זה כן צריך להיות? אמרתי לה, אוקיי, משהו יותר מצומצם, נהדר, את מכירה מתודות יותר מצומצמות? כן, יופי, בואי נבנה כזה. אז אספתי את עצמי, חזרתי פנימה, אמרתי להם, אוקיי, חברים, אנחנו לא עושים מרחב פתוח, אנחנו עושים משהו הרבה הרבה יותר צר והרבה יותר פשוט. כתבנו הזמנות, שלחנו אותם, בנינו יום הרבה יותר פשוט. לא עשיתי מרחב פתוח עם שאלה קונספטואלית, תיאורטית, והצעות שלהם למרחבים שונים וסנכרון בין הדברים, כמו שהייתי עושה בארגון פה בארץ.
רציתי שם משהו סופר מובנה וקל. אמרתי, שאלנו אותם בסוף, ניסחנו שאלה, מה אפשר לעשות ובכוחנו לעשות כדי לשפר את המרכז שלנו, ואיך אתה יכול לעשות את זה. צמצום, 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 אל תדבר איתי תיאוריה, אל תפתח לי מרחב, אל תציע לי לפתוח את זה בשוודיה, או להוציא לך אישור שיהיה לגרמניה, ואל תיתן לי רשימת מקולת שאני אמורה להעביר למתנדבים האירופאים שיעשו בשבילך. צמצמנו. מה אנחנו יכולים לעשות, ואתה רוצה להתחיל לעשות. פתאום היה תשובות הרבה יותר פרקטיות, ואז הם חילקו את עצמם לקבוצות עבודה, טק טק טק, יום פשוט ובלי סבבים, ובלי פירוטכניקה, ובלי בלגן, ממש פשוט. מה אתה יכול לעשות ורוצה? מי כאן עוד רוצה לעשות את זה? יאללה, שבו ביחד, בואו נעשה. כזה. יצאו מזה דברים מדהימים, היה יום מרגש. הם עפו, זה פעם ראשונה שבכלל רובם לקחו חלק במשהו שאשכרה שאלו אותם ונתנו מקום ליישום. עצם הדבר הזה הוא היה מספיק מהפכני, הם לא היו צריכים שנטלטל. ובעומק הדבר, א', היו שם המון מתודות נורא יפות, כמו איך חילקנו אותם ואיך קיבלנו אותם, גם הנחיה בארבע שפות, כן? אני מדברת באנגלית, מישהו מתרגם אותי לערבית, מישהו מתרגם לפרסית, מישהו מתרגם לצרפתית. אז כל דבר שדובר, דובר כאילו, כל משפט לקח 40 שנה. אז גם עבודה במורכבות מהסוג הזה, גם מורכבות תרבותית, גם ישראלית שבאה להוביל חבורה של לרוב דברים ערבים בתוך משהו, זה גם היה אתגר. וגם המקום של ליצור ביחד, שכמו השם של הקבוצה הזו, co-creation is the name of the game. אנחנו תמיד מנסות להגיע ל-co-creation. במקרה הזה, אני ניסיתי לייצר מה שאני עושה כשאני מגיעה כאן לחברת הייטק, או כשאני עובדת כאן עם מוסדות, אני עובדת הרבה עם עיריות ומועצות. אז הם מאוד עסוקים בהיררכיה שלהם, במשבצות שלהם, הם רגילים לשבת עם המנהלים האחרים, בפורומים מאוד סדורים, ואז כשעושים מרחב פתוח ושוברים להם את המוסכמות ומייצרים כאוס, זה עושה להם נעים, זה מעורר רעיונות, זה פתאום הפורמלי, נוצרות חברויות, זה עושה ממש טוב. כשהלכתי למקום הכי כאוטי בעולם וניסיתי לשים שם כאוס, זה עשה רע. שם הם היו צריכים סטרקצ'ר, הם היו צריכים מבנה, צמצום. זה גם, זה אחת המסקנות הכי מרגשות והכי חשובות שלמדתי כמנחה השתתפותית, שאני לא אמורה להביא איכות מסוימת. אני צריכה להביא את מה שחסר בשטח. וגאווה עמוקה ושמחה על זה שידעתי לזהות את זה שאני מפספסת לגמרי, ולאזן את עצמי מחדש כדי להביא את הדבר הנכון לשטח. וואו, אני מתה על זה, על המקום של... של באמת הקשבה למה נוכח ומה באמת הבקשות שצריך. כי הרבה פעמים אנחנו בעצם מבקשים משהו כי, או מבקשות משהו כי זה נשמע טוב, או כי היה לנו פעם חוויה טובה עם זה, אז נעשה copy paste לזה, למרות שכשבאמת תיורדת לרמת הצרכים בשטח, את מבינה שזה בכלל לא מה שנדרש. כן? ולאזן את זה, סיפור מסוג לגמרי אחר, כן? של עירייה, שאני לא אנקוב בשמה, כאן בארץ, שהזמינה אותי לעשות עבודה עם המידל מנג'מנט, עם המנהלי בעיניי שלהם, והם רצו מאיץ של יוזמות. ופתחנו טופס של מאיץ יוזמות, וביקשנו יוזמות, וקראתי את הדברים הכי חסרי דמיון שראיתי בחיים שלי. כאילו, ליטרלי, באהבה אני אומרת את זה, האחראי בטיחות של העירייה כתב, אני רוצה שנפיץ את עניין הבטיחות בעירייה. הייתי מין כזה... מעורר השראה. מעורר השראה, כן. וואו, אחי, פתחת לי את השכל, יום. בא לי לעשות את זה. בא לי לעשות את זה, כן, בואו נגיד לכולם גם, כאילו. ומה שעשינו איתם זה בעצם עשינו דרך ארוכה, וזה היה בזמן הקורונה, זה היה באחד הסגרים, אז בכלל התחלתי איתם בזום, שזה היה טירוף, אבל פשוט שם זה היה תהליך של להכניס יצירתיות, לדבר על רעיונאות,
להסביר איך רעיון בא לעולם, לתת השראה, ואז לתת להם לשחק מלא עם קונספטים, ולאט לאט ללמד אותם עקרונות כמו, לא כל רעיון שהגעת איתו הולך לקרות. בעצם כל הרעיונות שלכם אתם הולכים לזנוח אותם, וביניכם אתם תנסחו כמה רעיונות חדשים, ואגו, ואיך אנחנו מצטוותים, ואיך בוחרים באיזה קבוצה להיות, ואיך, אבל מאיה לא אומרת לי מי אני אהיה, איך אני בוחר, איך אנחנו עובדים ביחד, כאילו המון דברים קטנים, וזה גם מאוד מנהיגות השתתפותית, זה, אנחנו מדברים על ה-minimal optimal structure, המבנה האופטימלי המינימלי, המבנה המיטיב הרזה ביותר, כן? אני רוצה לאחוז, אני לא רוצה לאחוז, אני רוצה לאפשר, אני רוצה לייצר פלטפורמה לדברים לקרות. ואז השאלה היא כל הזמן, כמה תמיכה משהו צריך כדי שהוא יהיה בר קיימה, ויהיה לו חיות גם בלעדיי, אל מול כמה עזרה ממני זה עדיין נדרש. ואנשים יודעים לעשות דברים לבד, אם נותנים להם את האמון, את הכלים ואת הפלטפורמה. זה כמו שאם אין פחי זבל ברחוב, אז אנשים זורקים זבל על הרצפה, אבל אם תשימו פחי זבל, אנשים לרוב יחזיקו את הזבל שלהם עד הפח. באותה מידה, המון פעמים מנהיגות השתתפותית, עניין של לייצר את האפשרות לאנשים להביא את עצמם, ולתת להם לבדוק אותנו פעם פעמיים, לראות שזה יציב, ואז הם כבר ירוצו על הפלטפורמה הזו. אבל אני חושבת ששם גם אני מחברת את זה חזרה לתחילת השיחה שלנו. ההבנה הערכית שם, דמוקרטיזציה, ביזור, שיתוף ציבור, שיתוף עובדים, זו השפה. אנשים מבינים שארגון שעוד 20 שנה לא יהיה בדמוקרטיזיישן בצורה כלשהי, לא יהיה רלוונטי. אז אנשים מדברים את הדבר הזה, אבל בפועל, כשצריך לקבל החלטה, אז מחזיקים נורא שליטה. אז הפחד מגיע. אבל מה אם אני אעשה משהו מהפכני מדי ולא יבואו? כל פרויקט שאי פעם עשיתי, תמיד מתישהו הלקוח לקח אותי הצידה, ולחש לי בשקט, אבל מה אם הם לא ירצו? אבל מה אם אף אחד לא יבוא? הקיץ של אבי הזה, כל מי שמייצר איזשהו אירוע. לכולם. אבל באמת, האמונה שאנחנו יכולים, והניסיון, וגם ההבנה של שוואיה שוואיה, שזה בסדר אם אני מזמינה בקהילה של 150 אנשים, ויגיעו בהתחלה 10, זה יופי. הם יגידו לאנשים כמה מדהים היה, פעם בה יבואו 30. כאילו, לאט לאט, לייצר שיח משמעותי, להזמין אנשים לעבור מפסיבי לאקטיבי, לתמוך אנשים במעבר הזה שלהם. המון פעמים גם לאנשים כמוני, אני, ברור שכל מה שאני עושה הוא בעצם שיעור עצמי, נכון? אני על הדרך בניתי איזה מקצוע, אבל כאילו, אני הנאמבר וואן שהייתי זקוקה לעולמות האלה, לזה זה גם החיים שלי. אבל ככל שאני עושה פחות, אני לוקחת צעדים אחורה, זה מאפשר לאנשים אחרים לקחת צעדים קדימה. כאילו, הכל שם. וכן, אומרים שבעצם השליחות שלך היא תתבסס על בסיס הדבר שאת הכי, כאילו, השיעור הכי גדול שלך, זה יהיה בסוף השליחות שתוביל אותך. בדוק, ואני, תראי, אני אגיד את זה בשני כיוונים. בכיוון הראשון, אני אחת הטראומות הכי גדולות של החיים שלי, זה קומונה שהייתי חלק ממנה בשנת שירות שלי, שפלטה אותי באכזריות, שממש היה שם כזה התעללות רגשית ורע, ושקעתי בדיכאון, והייתי כזה בוכה בלילה בשקט לקרית, שהם לא ישמעו שאני בוכה ויצחקו עליי, כאילו ממש רע, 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 רע. אני חושבת שהרבה ממי שחי אי פעם בקומונה בגילאים האלה מבין את מה שאני מדברת עליו, כי המון מהמרחבים האלה הם מאוד לא בריאים ולא מוחזקים נכון. אז גם בעולם הדינמיקה הקבוצתית, אני יודעת להריח, לחוש, עוד אפילו לפני המתקפה של הפאסיב אגרסיב, אני כבר מרגישה את זה בה. אז יש לי משהו שיודע לייצר מרחב, אני לא אגיד מרחב בטוח, אבל יודע מאוד לעבוד עם דינמיקה קבוצתית מתוך מקום שבו אני נפגעתי. זה לא בכדי שאני היום עוזרת לקבוצות להיות בריאות יותר, עוזרת לאנשים לפתוח תקשורת ביניהם, מחזיקה קבוצות בתוך שינוי. זה לא מקרי.
ובדבר, ברמה השנייה, אני תמיד הרגשתי יותר מדי. הייתי תמיד בקבוצות, אני הייתי ההפרעה. אני הייתי הבן אדם שהמלך הוא עירום, אני הייתי הנערה הבעייתית, האישה הבעייתית, זאת שאומרת משהו אחרת מכולה. וחוויתי את עצמי בקבוצות ככל לא נעים, ככל צורם, ככל יותר מדי, וכשפגשתי את המנהיגות ההשתתפותית, ממש זה כל כך התחבר עם תפיסות של קיימות ושל סביבה ושל עתיד בעולם של disruption, בהבנה שהכל שהוא כל כנגד המיינסטרים הוא לאו דווקא טועה או מפריע, ושאני עובדת עם קבוצה, הבן אדם שמתנגד לי הוא לא בעיה, הוא פרס, ואני מחבקת את זה וצוללת לתוך מה שהוא אומר. וכשאנחנו בתהליכי קבלת החלטות ויש אנשים שמחזיקים התנגדות, זה קריטי שנדע לעבוד עם זה ונראה את הדיסרפשן ונבין, יש כאן ממש מיינדפאק של בעולם דפוק, בעולם שלא עובד לטובתי, disruption is the name of the game. ואם אנחנו מדברים על disruption, על הפרעה לסדר הקיים בטק, כמו שאנחנו מדברים עליו באקטיביזם, כן? עולם אחר שאפשר לדבר עליו, אני לא יודעת אם אנחנו רוצות ללכת לשם, אבל אני כאילו ב-2020 עזבתי את בקיץ בהפגנות בבלפור, אני כזה לא עבדתי חצי שנה ורק הייתי על זה, כי זה היה decentralized, מהמם, התארגנות אזרחית, אנרגיה מתפרצת, זה היה המון מהדברים שאני מאמינה בהם, וזה עבד. כאילו, אז כן, ברח לי הקו מחשבה, כי התרגשתי מדי. לא, אני רק אגיד שאני עושה לפעמים כזה סדנאות על יצירת אינטימיות בקהילות, ואחד הדברים, אחד השאלות שאני שואלת שם, זה מתי הפעם הראשונה שהרגשת לא שייכת. כי אני מרגישה שבסוף זה שאלת העומק, שמביאה הרבה מאוד אנשים לעסוק בקהילות. המקום הזה של באמת להרגיש שאת לא שייכת, והרצון לייצר קהילות אחרות שאנשים שייכים בהם. אז אצלי זה התחבר גם לאיזה אש פוליטית פנימית של הצורך בשינוי פוליטי, לא פוליטי מפלגתי, לא שמאל ימין, אלא פוליטי רבתי, פוליטי יחסי כוחות בעולם. כן, באמת co-creating, הרי אנחנו מאוד הפוקוס הוא באמת לדבר על יצירה משותפת ולהכניס את העולמות של קריפטו ודאוז וכל הטכנולוגיה המבוזרת בשיתוף עם מנהיגות השתתפות, כאילו זה מרגיש כאילו זה יש תנועה שהיא טכנולוגית ונורא נורא יבשה ונורא כזה גיקית וזה, ושיש תנועה שהיא כאילו היסטורית ועם ניסיון ועם קילומטראז' והן כרגע נורא מקבילות ולא, כי זה כאילו, זה מתבקש. נכון, נכון. את צודקת, עד שאת שמת אותנו בקבוצה ואמרת לנו, היי בואו צחקו, וזה צמחנו, אני קשורה איכשהו לדאו, מגניב, בא לי. זה לגמרי קשור, זה קשור וזה מתבקש, והרבה מהעולם שלנו, של המנהיגות ההשתתפותית, נורא למד מהטכנולוגיה. כשאני התחלתי לעסוק בזה, הדרך היחידה שלי להסביר קוד פתוח הייתה ויקיפדיה, ופתאום אנשים מבינים. ואז כשניסיתי להסביר כלכלה שיתופית, אז הייתי אומרת Airbnb, ואנשים מבינים. כאילו יש המון המון דברים שהטכנולוגיה מאפשרת לנו, ואנחנו לומדים אותם לתוך חברה אנושית משם. שזה מאוד מאוד מגניב כשהדבר קורה ככה. אני חושבת שאנחנו גם חולקים מאוד את הערכים, חושבת שיש הבנה שמשהו שהוא decentralized, שהוא מבוזר, זה שוב, זה לא כי בא לנו, זה לא כי זה מרגיש לנו מגניב, זו הבנה על דרך של בנייה של מוסכמות חברתיות וביזור כוח. ואני חושבת ששתי התנועות האלה נורא מקדשות את העבודה המודעת, עם כוח מתוך זה שהמון אסכולות אחרות משתיקות את זה או מנצלות את זה.
ואנחנו לא רק רוצים לבנות עתיד שהוא טוב לסביבה, והוא נקי יותר, והוא ערכי יותר, והוא קהילתי יותר, כן? יש את הערכים של מה אנחנו רוצים. אני חושבת שמה שמשותף בעולמות האלה זה גם איך להגיע לשם. וזה גם שוב מחזיר אותי לתחילת השיחה שלנו, שאנחנו פוגשות כל כך הרבה אנשים שמדברים דבר, אבל לא יודעים לעשות אותו. אני אתן לך עוד דוגמה מתוך העולם ההשתתפותי. יש טעויות שאני פוגשת בכל מקום, בכל מקום. נגיד אנשים, וזה אנשים טובים ונהדרים ומקצועיים, כן? אני לא באה להוריד כאן מאף אחד, זה פשוט דברים שהם בעיניי מראים על ה-state of mind. אז נגיד, פונים אליי אנשים ואומרים לי, איך אני מגייס את כל הארגון שלי? או איך, אני חושבת שרוני אולי דיברה על זה, על הלגייס ולרתום, כן? כל מיני שואלים אותי, איך אני רותם את חברי ההנהלה לדבר? אז אני אומרת, אוקיי, אתה רוצה חיילים? אומרים לי, לא. אוקיי, אז כשמגייסים יש לך חייל. כזה, מה רותמים? כשאומרים לי, רותמים. בהמות מסע, בעיקרון רותמים. אז אם אתה רוצה בהמת מסע או חייל, אתה יכול לרתום או לגייס. אם אתה רוצה שותפים, באמת, אז בואו נזמין, נשאל, נפתח, נסתקרן, נשתף, כאילו... וזה כאילו, זה כאילו סמנטיקה, אבל זה כל כך חשוב, כי מחשבה בוראת מילים ובילים בוראות מציאות, וכשאני חושבת על לגייס אנשים, עכשיו בואי, לפעמים אני צריכה לגייס אנשים, לפעמים אני צריכה שמישהו יגיע מוקדם לפרוס שולחנות ולפרוס כיבוד, וכשאני צריכה שמישהו יעשה מה שאני אומרת לו, אז זה בסדר לגייס אותו, כי זה ההזמנה. בואו נדייק, לא צריך כל דבר, אני רוצה שתהיה שותף שלי בזה שתחלק את הביס לי, לא, אני רוצה שתעשה מה שאני מבקשת ממך, זה גם בסדר, אין בעיה עם זה, אבל בואו נבין את מה אנחנו רוצים ואיך אנחנו עושים את זה. וגם אם אני מזמין שותפות, אז אני צריך שיהיה לי מקום לנוע מהמקום שלי. אני לא יכולה להזמין שותפים למשהו שהוא מוגמר ואני רוצה שהם יבצעו, זה לא שותפות. זה להזמין מישהו לבצע את מה שאני רוצה שהוא יבצע, שזה גם בסדר, אבל תדייק את ההזמנה. או שאנשים, את יודעת, רוצים למכור לך משהו, והם פונים עלייך בהצעה לשיתוף פעולה, זה לא שיתוף פעולה שאני משלמת כסף ואתה נותן לי מוצר. זה לא מה שזה. התבלבלתם. כן. אז אם אתה רוצה, כשאנשים שואלים אותי איך אני רותם או מגייס שותפים, אז אני אומרת, בוא נראה אם מה שאתה רוצה זה לרתום או לגייס, או אם אתה רוצה לייצר שותפות. ואז אם אתה רוצה לייצר שותפות, אז בוא נראה האם אתה יכול לנוע כאן, כמה מרחב יש לך באמת להיות פתוח לשותפות, שגם רואה את הצד השני כמשפיע. איזה מין מקום אתה נותן? מה הפרמטרים? כן? ומתוך זה נבנה הזמנה, ואז נזמין את הבן אדם. זה לא להוציא למישהו זימון, כן? יש פער גדול בין זימון לבין הזמנה. אז כשרוצים לבנות שותפות, צריך לראות את הדברים האלה ולהבין מה אנחנו מייצרים ואיך אנחנו מזמינות. אז זו דוגמה אחת. דוגמה אחרת שקורית המון, וזה משהו שקורה כל הזמן בקהילות או עם מובילי קהילות, מנחי קבוצות, כן? עושים סבב, נגיד שואלים שאלה, ומעלים איזה נושא לדיון, נושא חשוב. ואנחנו יושבות במעגל, ואז אני אשאל שאלה, וכל בן אדם שעונה אני אגיב לו. את תגידי משהו, אני אגיד, תודה לך, רבה, באמת, לא, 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 לא. מישהו אחר יגיד משהו, אני אגיד לו, תודה, איציק, יופי. ואז עוד מישהו ידבר ואני אסכם. עכשיו, מה קורה בפועל? מה יוצא בדבר הזה? אם אני לא נותנת לשיחה להתנהל במעגל, אלא אני כל הזמן מחזירה את זה אליי, בעצם אני הופכת את עצמי למרכז המעגל. ואחת הטעויות הקלאסיות שאנחנו רואים של מנחים, זה שבמקום לתת לדברים לזרום בין המשתתפים, כל הזמן מחזירים את הכוח אליהם. וזה לא מתוך רוע, וזה לא מנחים רעים, זה פשוט מנחים שמעדיפים לגרום לאנשים להרגיש נורא מוחזקים. כן, אני מתייחסת למה שאמרת, אוי, אני מגיבה על זה, כי אתה נורא חשוב. כאילו התפקיד שלי יותר לעטוף אותם וללטף אותם, מאשר לאפשר להם, לקבוצה, למעגל, לפתח את הדינמיקה שלה. זה נורא תלוי על איך אני עובדת עם כוח, מה התפיסה שלי של כוח עם קהילה או עם קבוצה, כמה אני מחוץ לזה או בתוך זה, ואיפה אני ממקמת את עצמי מול זה. וזה נכון בניהול של חברה, כמו שזה נכון בניהול של ישיבה, כמו שזה נכון בכל דבר.
וואי, אני ממש התחברתי למלא דברים ממה שאמרת, ובאמת מה שאמרת על הנושא של התנגדויות, ולברך שהתנגדויות, אז גם חן צבי ברעיון איתו, ואני חושבת, זה כזה שיפט, מיינד שיפט, כי אנחנו באמת באמת רגילים, ואגב, הרשתות החברתיות מאוד מגבירות את זה, לאפס, אפס סבלנות לדעה של אחרים, כאילו לדעה שהיא לא בתוך הקונצנזוס של מה לדעתי זה נכון או לא נכון. אנחנו כאילו איבדנו את היכולת הזאת של שנייה לשהות עם דעה אחרת, או לנסות להתדיין מול דעה אחרת, זה ישר הופך כזה לאיזו מלחמה. זה גם מלחמה, וגם אנחנו מנסים לשכנע. יש משהו בתפיסה הזו שאומר, אני לא רוצה לשכנע אותך, אני לא רוצה שתשכנע אותי, בואי נהיה בתוך השוני שלנו, ונדבר משם. סימפל. הכי סימפל והכי קומפלקס. לגמרי. אז אנחנו ממש לקראת סיום, ואני רק אתן עוד משהו שממש על הנושא הזה, שבעצם שהטכנולוגיה נותנת את השפה, ואיך זה חוזר חזרה, שאני מרגישה שהרי בסוף זה הכל איזושהי תודעה קולקטיבית, שכשמשהו בשל, אנחנו בשלים לאמץ אותו, זה כי כבר, כאילו כבר יש מספיק בשדה שלנו, שזה נראה לנו אפשרי, ובהקשר הזה אני באמת חושבת שהטכנולוגיה והשיח על טכנולוגיה מביא לעולמות הביזור, אנשים שבחיים לא היו נכנסים לשיחה הזאת, otherwise. לגמרי, לגמרי, ואני רוצה לתת כמה דוגמאות ליישומים, לאיך הדבר הזה, כי אני מאוד, קודם אמרת פרקטיקה, ואני מאוד מאוד אוהבת את זה, להמחיש לאנשים, איך זה יכול להיות רלוונטי להם. אז כאילו דיברנו על עקרונות נורא יפים, שאנשים יכולים לחשוב עליהם ולנסות למצוא אותם כמו הזמנות ושאלות, וכמו להזמין ולא לגייס או לרתום, ודיברנו קצת על עניין של לאפשר לאנשים בחירה, ועל ישיבות וכנסים ודברים שהתוכן הוא generated על ידי המשתתפים, מתחולל על ידי המשתתפים. אני אגיד שגם ניהול יכול להיות השתתפותי, זאת אומרת, גם אם אני מנהל, אם יש לי צוות קטן או גדול, אז לגמרי זה, אתה יכול לקחת ייעוץ השתתפותי, ולהיות מנהל שיודע לעבוד בצורה יותר השתתפותית. מעבר לזה, אנחנו יכולים לנהל ישיבות בצורה השתתפותית, אנחנו יכולים לחלק את האחריות, אנחנו יכולים להחזיק מרחב ביחד. את לא צריכה להחזיק את כל הישיבות של הצוות שלך, אלא אנחנו יכולות לפתח יחד מודל בו הצוות כולו יכול להחזיק אלמנטים שונים של הישיבה. מישהו מחזיק זמנים, מישהו מחזיק ליקוט, מישהו מחזיק תוכן, כן? אפשר לעשות את הדברים האלה ביחד. אנחנו כבר יודעים איך לייצר חוכמה קולקטיבית בזמן קצר עם המון משתתפים. באמת, מ-50 עד 5,000 משתתפים יכולים לקחת חלק בקפה עולם, מרחב פתוח, קפה פרו-אקשן. אנחנו יודעים לעשות ביחד להוציא דפוסים, כן? Patterns, דפוס מתוך שיחה קולקטיבית, ולהפוך את זה לוויזדם, לחוכמה. זה כאילו ממש דברים שמאפשרים לעשות פריצות דרך עם ידע, עם שאלות מורכבות, שזה ממש עבודה מרגשת וטובה. אנחנו יודעים לעבוד עם חקר מוקיר, זאת אומרת, להעריך את הטוב ולבדוק מה כבר עובד ואיך אנחנו מגדילים אותו, וסקיילביליות, איך אנחנו הופכים אותו לסקיילבילי. אנחנו גם נורא נורא טובים בלייצר קהילות ובניית אינטימיות. כמו שאת שמעתי דברים מדהימים על הסדנאות שלך של בניית אינטימיות בקהילה דרך אגב. אז אנחנו ממש יודעים לעשות את הדברים האלה של כזה, איך אנחנו בתוך צוות שעובד יחד, או בתוך קבוצה, כן? איך אנחנו מייצרים אמון, איך אנחנו בונים הסכמות, כאילו זה ממש בדברים שאנחנו יודעים לעשות. ומעבר להכל, מבחינתי, הדבר הזה נולד ונועד כדי שיותר ויותר אנשים יביאו את עצמם, וברמה הזו אני באמת מאמינה מעומק ליבי שכל אחד מאיתנו יוכל להביא את הקול האותנטי שלו ולדבר את מה שהוא מאמין בו
גם אם זה לא מה שאני מאמינה בו, אבל כשאנשים יביאו את הפאשן שלהם בצורה אמיתית, העולם יהיה עולם יותר טוב לכולנו. הוא יהיה יותר סוער, הוא עשוי להיות מאוד הפכפך, כל מיני דברים אחרים, אבל ההזמנה העמוקה מבחינתי של מנהיגות השתתפותית, היא לחגוג את השוני, לחגוג את המורכבות, לשהות בתוך שיח משמעותי, להחזיק דעות שונות ושוני באותו זמן, ולנסות להבין איך אנחנו מתקדמים יחד בצורה שמיטיבה לכמה שיותר אנשים. אמן, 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 אני חותמת על זה. אז אני רוצה ממש להודות לך, ואני רוצה להגיד לכל מי שצפו בנו עד עכשיו, ולמי שיצפו בנו אחר כך ביוטיוב, שיש כבר טכנולוגיות, ויש טכניקות, ויש ניסיון נצבר, ואתם לא צריכים להמציא מחדש שום דבר, אלא לקחת את הדברים האלה ולהשתמש בהם. אז תודה רבה רבה. באהבה. אני מזמינה אנשים בצורה פרקטית, אני מזמינה, יש מאמר מדהים שאני תרגמתי לעברית, הוא לא שלי, הוא מאמר של מרגרט וויטלי ודבי פריז, קוראים לזה מגיבור למערך. אם אתם תקישו בגוגל, תכתבו בעברית מגיבור למערך, זה ישלח אתכם לאתר שלי, זה טקסט לא ארוך, והוא בדיוק מסביר את התפיסת עומק של מנהיגות השתתפותית. ובאופן עקרוני, באתר שלי, ב-myrimer.com, יש המון המון ידע והמון חומר, ואתם ממש מוזמנות לבוא ולראות. כן, אז אני גם העיד שבאמת הרבה דברים שגיגלתי, הגעתי לאתר של מאיה, שהוא מצוין, באמת, באמת מצוין. ואני גם רוצה להגיד ששבוע הבא ביום שני, יש לנו מפגש פיזי, ואנחנו הולכים לשחרר דרקונים, וזה הולך להיות מאוד השתתפותי, בהנחיית יסמין גלקר וייסבורד, וגם באמת להגיד שכל מי שמתעניינים, התעניינו בשיחה הזאת, אני מאוד ממליצה גם לצפות, גם בשיחה עם טובה אברבוך, וגם בשיחה עם חנצבי. ועם רוני קנטור. ועם רוני קנטור, אני ממש מרגישה שזה פשוט מביא את זה מזוויות שונות. וזהו, ואתם מוזמנים להמשיך את השיחה ולשאול שאלות, ותודה רבה לכל מי שהיו איתנו לאורך כל השיחה. תודה לך על המרחב הזה, תודה לך על המרחבים האלה שאת יוצרת, כפרה עלייך ועל האפשרות להעמיק וממש להיות ולעומק הזה, ממש מבורך, תודה רבה. אני מרגישה שהתברכתי, אז לחלוטין הדדי, אז תודה רבה רבה.